באחיזה צרה. תרגיל שני. תרגיל השני נקרא חתירה באחיזה צרה. השוני היחידי הוא שאני בעצם לוקח הפעם את כף היד, ובמקום שהיא תהיה למטה, היא הולכת למצב אמצע, כמו ביד קדמית. שוב, עמידה נכונה, זה כפיפה קלה, יד מאחורה, יד פנויה מאחורה, ומבט קדימה. מפה אני חותר עם היד אליי. דגשים. דגש מאוד מאוד חשוב זה שהאמה מתחילת המרפק תלטף ממש את המותן. אוקיי? ברגע שאני מוציא טיפה מרפק, אני מפספס את העבודה על השריר המיועד, הרחב גבי. העבודה פה היא כרגע על שריר רחב גבי, עושים את זה. אותו דבר, משתדלים שהאגן לא יזוז, נשארים כל הזמן עם כפיפה בברכיים, כל הזמן מבט קדימה, ועושים את זה. אחת, שתיים, קל מדי, לוקחים טיפה אחורה. הגומיה אמורה לעמוד בעומסים האלה, אוקיי? זה העבודה. דבר נוסף לגבי זה, לא, אין לי דבר נוסף. זה...